קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת. למה הכסף שאייל השקיע ושותפו אלדד פרי לא חזר אליהם? למה הכסף נעלם? אלדד פרי היה לו הסכם במרמורק לשלוש שנים. אוקיי. היה לו הסכם חתום, ובסופו של דבר, לאחר שהחלה כל הסאגה הזו, הוא באמת השכיב בקבוצה השנה 800 אלף שקל, וזהו. זאת אומרת, הוא נותן השנה 800 אלף שקל, ונגמר ויוצא מכל המחויבות, מכל הדברים מסביב. אל תשכח שבתחילת השנה הובאו הרבה מאוד שחקנים יקרים, יחסית מאמן יקר, אבל נעשו הרבה מאוד טעויות. אנחנו בעונה האחרונה ראינו קבוצות מהליגה הבחירה לוקחות שחקנים מליגות נמוכות, למשל אני אתן דוגמה את ביתר ירושלים שלקחה את עומר אצילי. עידן שמש מקטמון. עידן שמש שעכשיו מככב במכבי פתח תקווה. רציתי לדעת אם להערכתך יש שחקנים כאלו שיכולים לפרוץ כיום שמשחקים בליגות הנמוכות. תשמע, כל ההליך הזה החל לפני הרבה מאוד שנים, וזה תלוי אך ורק במאמנים. כי אני מזכיר לך, רפי כהן, החלוץ של מכבי חיפה בימים הגדולים שלה, הגיע מהפועל כרמיאל. למה אין כסף בליגות הנמוכות? האם צריך להגדיל את התקציב? מה לדעתך, מאיפה ניתן להשיג את התקציב? תראי, להגדיל תקציב זה הגדרה ארטילאית משהו. רוב הקבוצות בליגות הנמוכות נסמכות על תקציבים עירוניים. עכשיו, זה בין 400 אלף שקלים למיליון שקלים. החיקוי שלך, משפט אחד, מה אתה חושב עליו? אחלה שלום, אחלה חיקוי. אני מאוד אהבתי.